הדבר היחידי שאני יכול לזכור, שבאמת הייתי מלא געגועים, נזרקתי מעולם של חום ושל ילד עם הורים, בארץ אחרת, עם שפה אחרת, עם ילדים בלבד ומבוגרים שמשגיחים עלינו. גם לא תנאים, זה אלה לא היו בוודאי תנאי לוקסוס להיות שם ב-41 ו-2 ו-3 בצופת. גם הפחד המתמיד שהחדירו לנו לעזוב מיד, לברוח בצורה מאורגנת. אבל אלה היו החיים והסתגלנו אליהם וכך חיינו. את הגרמנית לא רק ששכחתי, אלא השכיחו. אני לא דיברתי מילה אחת גרמנית כמו זמן מה, ורק צרפתית. ובגיל הרבה יותר מבוגר, בגיל 11, 12, 13, בגיל 12, 13, כשנאלצתי ללמוד גרמנית שוב, לא ידעתי. זה נשכח, נדחק, לא הייתה בי שום ידיעה של הגרמנית. הייתה פעילות ענפה מאוד של כנראה משחקים והצגות וקריאה או הקראה. אני מניח, אני יודע שעשו את הכל כדי להשוות את החיים שלנו לטיפה קטנה של נורמליות. במידת האפשר. בסיכומו של דבר, אני זוכר את השהות הממושכת או את תקופות השהות הרבות בשבן בצורה חיובית. א', אני יודע שניצלתי הודות לעוזה ולמעון ולמדריכים ולאחיות. אני יודע שדאגו לנו והבריחו אותנו בעת סכנה על היערות בצורה מאורגנת וחזרנו בשלום. הכילו אותנו במה שיכלו. וזה באמת פרק של גבורה של אותם אנשים שדאגו לנו. הלילות באותם תשעת החודשים הראשונים, אני ודאי זוכר. אני זוכר את הבכי, אני זוכר שהיה לידי כנראה הרבה זמן אחות או מטפלת שניסתה להרגיע אותי. וחדר השינה עם המיטה הקטנה, מיטת ברזל קטנה עם הזדינים הלבנים, זו תמונה שלא רק שאני לא שוכח, היא גם עולה בי פעמים רבות, גם בחלומות